הגלקסי S22 אולטרה והאייפון 13 פרו-מקס המכשירים הטובים ביותר של אפל וסמסונג נכון להיום ואחרי שלא קיבלנו נוט באוגוסט 2021 לא באמת הייתה סיבה להשוות בין הגלקסי פולד לבין האייפון אז יצא שכבר הרבה זמן לא השוויתי בין הטלפונים הכי מדוברים שיש היום אז היום אנחנו הולכים לראות למה הגלקסי S22 אולטרה שווה יותר מהאייפון 13 פרו-מקס ולמה בכל זאת הייתי בוחר באייפון S22 אולטרה, 256 גיגה עולה בערך 4,700 שקלים ואייפון 13 פרו-מקס, 256 עולה 5,100 פחות או יותר. בשני המקרים אני מדבר על יבואן רשמי, אז סביר להניח שביבוא מקביל המחיר יהיה טיפה יותר זול, אבל הפער פחות או יותר זהה. קחו בחשבון שהאייפון יצא גם לפני מעל חצי שנה והאולטרה יצא רק לפני כמה שבועות אז סביר להניח שבעוד חצי שנה מהיום המחיר של האולטרה יהיה אפילו עוד יותר טוב והאייפון לא כל כך יורד במחיר. כבר פה די ברור שאפשר לקבל את אחד המכשירים הכי מתקדמים שיש היום בפחות כסף. מאז הפעם האחרונה שעשיתי השוואה בין האייפון לגלקסי, אפל די צמצמו פערים. אבל בגלקסי עדיין מציעים לנו יותר פיצ'רים ביחס למה שאפל מציעים לנו ומצד שני יש כמה דברים מאוד חשובים שהאייפון עדיין מוביל בהם. נתחיל בעיצוב, וכיוון שהרוב פה זה עניין של דעה אישית אז אני לא, לא הולך להרחיב על זה יותר מדי. האייפון 13 פרו-מקס ממשיך את הקו העיצובי של האייפון 12 פרו עם שלושה שינויים עיקריים. הנוטש, המגרעת הזאת בראש המסך, היא קטנה יותר, לא קריטי. מערך הצילום גדול יותר, שזה לא כזה נורא, ומה שכן, הוא יותר כבד. הרבה יותר כבד, וזה מאוד קריטי. האמת היא שהאייפון 13 פרו-מקס הוא סוג של משקולת כזאת שפשוט לא כיף לסחוב לכל מקום, וללא ספק הגיע הזמן שאפל פשוט יצמצמו את המשקל המוגזם שלו. עכשיו, בהתחשב בעובדה שהרבה אנשים גם הולכים עם ארנק שמודבק לטלפון, וקייס מן הסתם, זה פשוט חוויית שימוש לא כיפי. עכשיו, שמעתי כבר על כמה וכמה אנשים שמכרו את האייפון 13 פרו-מקס ועברו לאייפון 13 פרו רק בגלל... המשקל הכבד. אבל את העיצוב שלו אני מאוד אוהב, כן, הנוטש הזה הוא מאוד מיושן, כאילו אפל לא מוכנים לוותר עליו, לפחות נכון לעכשיו, אז אין מה לעשות. ה s 22 אולטרה קיבל עיצוב שכמעט זהה לנוט 20, מלבד הקצוות האלה שנשפכים לצדדים שאני לא אוהב, העיצוב הזה באמת מעולה. הוא גדול יותר מהאייפון, שמצד אחד זה מקשה על שימוש ביד אחת, האמת שזה כמעט לא אפשרי, גם באייפון, אבל הוא יותר קל, וכמו שציינתי קודם, הרבה יותר נעים להחזיק ביד משהו שלא מרגיש כמו משקולת. אז מבחינתי אין כאן ניצחון, החיסרון של משקל כבד או מסך שנשפך לצדדים פשוט מתקזזים אחד מול השני, וזה נופל בעיקר על טעם אישי, אבל בהחלט, יותר קל לתפעל את ה-S22 אולטרה. ניצחון קל של סמסונג הוא המסך. למרות שאפל שדרגו לפרו מושן באייפון 13 פרו-מקס, קצב רענון שמשתנה לפי מה שקורה על המסך בין 10 ל-120 הרץ, סמסונג הציגו פאנל שמתקדם יותר כמעט בכל... כל פרמטר. הוא בהיר הרבה יותר, 1,750 ניט בפיק מול 1,200 של האייפון 13 פרו-מקס. גם בקצב רענון, ה-S22 אולטרה יכול לרדת עד ל-1 הרץ בזמן שה-13 פרו-מקס יורד עד ל-10 הרץ. לא שבאמת אפשר uh, לראות את ההבדל, אבל... הוא שמה? המסך של ה-S22 אולטרה גם מגיע ברזולוציה גבוהה יותר, עם צפיפות של 500 פיקסלים לאינץ', מול ה-458 של ה-13 פרומקס. אפל אמנם יותר טובים בכיוון הצבעים, אבל בסופו של דבר את ההבדל האמיתי מרגישים בשמש ישירה. וה-13 פרומקס פשוט מרגיש חלש ליד המסך הכל כך בוהק של ה-S22 אולטרה, כמו שאמרתי, ניצחון קל לסמסונג. ניצחון קל של אפל, וחשוב מאוד, הוא בחיי הסוללה. ה-13 פרו-מקס יכול לתת לנו בקלות בין 8 ל-9 שעות מסך, הוא גם בין חצי שנה, וכל זאת עם סוללה קטנה יותר, רק 4,352 מיליאמפר, מול ה-5,000 מיליאמפר שעה של האולטרה. זה מראה לנו איך סמסונג פשוט עדיין לא מצליחה להגיע לאותה רמה של ניהול אנרגיה, כמו שאפל יודעים לעשות כל כך טוב. האולטרה נתן לי באזור ה-6.5 שעות מסך, שזה לא באמת מספיק למי שרוצה את מלוא היכולות של האולטרה לאורך כל יום העבודה. האולטרה כן מגיע עם כמה פיצ'רים. חשובים כמו טעינה מהירה עד 45 וואט בזמן שה-13 פרו מקס מגיע רק עם 27 וואט, כזה לא רשמי מה שאומר שייקח לנו הרבה יותר זמן להטעין את ה-13 פרו מקס וגם, לאולטרה יש טעינה הפוכה כאילו, הטענה הפוכה, להטעין מכשירים אחרים שמבחינתי זה פיצ'ר פשוט מיותר לגמרי. האייפון מגיע עם מגסייפ, המגנט הזה בגב שמאפשר חיבור של אביזרים טעינה אלחוטית שהיא יותר מהירה מבלי המגנט שזה בהחלט חביב, אני בעיקר שמח בגלל שאני לא צריך להסתובב יותר עם ארנק בכיס ולדעתי בסופו של דבר עדיף חיי סוללה טובים יותר מאשר טעינה מהירה ככה שניצחון קל לאייפון אבל עדיין צריך פה טעינה יותר מהירה גם בכוח העיבוד האייפון מוביל ואם נריץ מבחני גיק בנץ' למיניהם נראה שה-A15 ביוניק מקבל תוצאות יותר טובות מה-Qualcom סנאפ דרגון 8 ג'ן 1 אבל בפועל קשה להגיד שמרגישים את ההבדל אולי האייפון נדלק יותר מהר, אבל תכלס כמה אנחנו כבר מכבים ומדליקים את הטלפון? אז ברמת העיקרון, שניהם רצים סופר חלק והריצו כל אפליקציה שרק אתם יכולים לדמיין, למרות שהאייפון עושה את אותה פעולה עם פחות זיכרון רם, שישה מול ה-12 של האולטרה. ההבדל הכי חשוב בכוח העיבוד מחזיר אותנו לנושא הקודם שדיברנו עליו, שהם חיי הסוללה. אפל יודעים לתת ביצועים טובים יותר וגם לצרוך פחות אנרגיה, שזה, שוב, זה... יותר טוב. ברמת האבטחה ל-S22 אולטרה יש סורק טביעת אצבע אולטרסוניק מתחת למסך שהוא מאוד מאוד מהיר, הוא מזהה את האצבע ללא בעיה והוא סופר נוח. יש לו גם זיהוי פנים שמתבסס על מצלמת הסלפי אבל כמובן שזה פחות מאובטח. לאייפון 13 פרו-מקס יש את ה-Face ID המפורסם של אפל שזה אותו מנגנון אבטחה שאנחנו מכירים היטב שרק לאחרונה קיבל את היכולת לזהות את הפנים שלנו גם עם מסכה וגם אז זה לא עובד הכי חלק. בעולם מושלם, הייתי מצפה גם זיהוי פנים Face ID וגם סורק טביעת אצבע כזה על כפתור הנעילה כמו שנגיד יש לנו באייפד AIR. אבל בשני המקרים זה עניין של הרגל, שניהם סבבה לגמרי ו... פשוט תבחרו מה שיותר נוח לכם. כמובן ששניהם מכשירי דגל ובנויים ברמה הכי גבוהה שיש היום וכוללים את רוב הפיצ'רים החשובים עמידות במים ואבק, תקן IP68 גב ומסך שעשויים מזכוכית החזקה ביותר לפי כל אחת מהחברות האלה רמקולים, סטריאופונים וכו' בחיבוריות, על הנייר האולטרה מוביל יש לו בלוטות 5.2 בזמן שלאייפון יש בלוטות 5.0 הוא תומך בווי-פיי 6E בזמן שהאייפון תומך בווי-פיי 6 יש לו USB type C בתקן 3.2 בזמן שהאייפון מגיע עם אותו מחבר לייטנינג ארור שהוא בכלל USB 2.0 ולשניהם יש אולטרה אז למה אני אומר שהאולטרה מוביל רק על הנייר? כי מעטים האנשים שבאמת ישימו לב להבדל בין Wi-Fi 6 ל-Wi-Fi 6E ובגלל שהאקוסיסטם של אפל באמת כל כך טוב ויודע לשלב בין עבודה עם Wi-Fi לבין עבודה עם בלוטות לא מרגישים שיש באייפון תקן בלוטות יותר ישן. הדיון על האם האספן הוא באמת יעיל הוא מאוד מעניין. אני מצד אחד מאוד אוהב אותו ומצד שני אחרי שנגמר הבאז והטלפון כבר לא כזה חדש אני שוכח להשתמש בו זה בהחלט משהו שאין באייפון, אז אם העט הזה הוא שימושי עבורכם, ללא ספק יתרון ענק. אגב, הייתם רוצים לראות תמיכה של פנסל באייפון, או אולי אפילו לראות פנסל קטן יותר? אם כן, תכתבו לי בתגובות. אוקיי, מערך הצילום הוא ללא ספק סלע המחלוקת בין האייפון לגלקסי, לרוב זאת הקטגוריה החשובה ביותר. שוב, למזלנו, בשני המקרים תקבלו מערכי צילום טובים מאוד. שונים מאוד, אבל בהחלט טובים מאוד, סמסונג בגישת היותר זה יותר טוב, ואפל בגישת הצעדים הקטנים, ולעדכן לאט לאט את המערך צילום. ל-S22 אולטרה יש מערך צילום מרובע שכולל שתי מצלמות אלף פוטו. שתיים כאלה. לאייפון 13 פרו-מקס יש מערך צילום משולש פלוס חיישן ליידר שאומנם לא יודע לצלם בפני עצמו אבל כן יודע לספק סריקות של תלת מימד ועוזר לנו במצבי הצילום השונים. המצלמה העיקרית של האולטרה עם חיישן 108 מגה פיקסל שאומנם קיים כבר שלוש שנים זה הדור השלישי שלו אבל הוא בהחלט נחשב חדשני ביותר בעוד שהמצלמה העיקרית של האייפון ולמעשה כל המצלמות של האייפון הם 12 מגה פיקסל קלאסי. ובצילום למרחק, כאילו טלפוטו, כל מה שקשור לזום, אין ספק שהאולטרה מנצח בענק. באייפון מצלמת הטלפוטו עושה פי שלוש מעדשה העיקרית ועד פי חמש עשרה בזום דיגיטלי בזמן של האולטרה יש מצלמה אחת שהיא פי שלוש אופטית ואז מצלמה אחת נוספת פי עשר שמשתמשת בפרסקופ ואז יש לנו עד זום דיגיטלי של מאה שזה פשוט די מטורף לגמרי בשניהם יש לנו אופציות לצילום ברואו שזה קבצים גדולים יותר שייתנו לנו יותר גמישות בעריכת התמונה אחרי הצילום אבל אני לא חושב שזה משהו שקריטי לרוב המשתמשים, אלא אם כן אתם ממש צלמים מקצועיים, וזה מה שעושה לכם את זה. אפליקציית הצילום של אפל יותר מינימליסטית, ולא ניכנס יותר מדי לעומק, כי, כי זה עולם ומלואו, והאפליקציה של סמסונג היא הרבה יותר מסורבלת, אבל מצד שני מציעה לנו הרבה יותר אפשרויות. ומה שהכי נחמד פה זה יכולת צילום במצב פרו, שבו לצלם יש את כל השליטה על המצלמה. אז אין ספק שמערך הצילום של ה-S22 אולטרה יותר ורסטילי ומציע לנו יותר, אבל בעולם הצילום של היום, העיבוד לא פחות חשוב, אז בואו נראה קצת דוגמאות. נתחיל בתמונה הראשונה שבה צילמו אותי במצלמה הראשית, ושוב, שתי התמונות באמת מעולות בבסיס שלהן. אפשר לראות איך באולטרה השחורים יותר עמוקים ובכלל הקונטרסט יותר גבוה, יותר חזק מה שמייצר גוון עור פנים קצת אדום יותר ממה שהוא באמת וגוון העור שלי באייפון נראה קצת יותר טבעי מנגד, החדות באולטרה הרבה יותר טובה. היא יותר פרטים בזקן, יותר פרטים בפנים, ובכלל. וזה משהו שהולך לחזור על עצמו לאורך כל התמונות. גם ברקע אפשר לראות התמודדות טובה בשני המקרים, וגם פה האולטרה נותן קצת יותר קונטרסט, והאייפון נותן רקע קצת יותר בהיר. פה אפשר לראות הבדל ממש ענק בין התמונות. באולטרה נראה שיש לנו כמו טווח דינמי יותר גדול וכל האזורים שקצת יותר חשוכים באייפון, העצים, הרכב עצמו וכו' הרבה יותר בהירים באולטרה שמצד אחד זה אולי נראה קצת יותר טוב אבל מצד שני זה גם נותן הרגשה מלאכותית וגם פה התמונה של האולטרה חדה יותר. בצילום לילה, שוב, שתי התוצאות מעולות כמובן שהצבע טיפה שונה בכל אחד מהמקרים אבל זה בסדר ונראה טוב וגם פה, כשנתקרב פנימה, נראה יותר פרטים בתמונה של האולטרה. במצלמה האולטרה הרחבה אפשר לראות גם תמונות באמת מעולות, ואיך ההתמודדות עם השמיים כמעט זהה בשני הטלפונים, אבל ללא ספק עיבוד התמונה יותר מוגזם באולטרה, כאשר הכל יותר בהיר. במקומות שבהם, שרואים שבאייפון יש ממש צל של העננים, באולטרה אותו אזור כמעט בהיר לגמרי. הקונטרסט גם יותר גבוה וגם נראה שהשרפנס יותר גבוה באולטרה. גם בצילום מקרו שנעשה דרך חדשה אולטרה רחבה רואים פחות או יותר את אותם הבדלים. שרפנס מאוד גבוה, צללים מוארים וניגודיות גבוהה יותר ב-S22 אולטרה ובאייפון התמונה נראית... טיפה יותר ריאליסטית וטיפה פחות מעובדת. במצלמת הזום פי 3 רואים שוב פחות או יותר את אותם הבדלים, קצת יותר פרטים בתמונה של האולטרה, וגם היא קצת יותר בהירה במקומות המוצלים, אבל סך הכל שתיהן נראות טוב מאוד, מבחינתי די שוות. כשנעשה זום דיגיטלי פי 15 באייפון ונעמיד אותו ליד הזום פי 15 של האולטרה, רואים בכלל שאין מה להשוות, כי שוב לאולטרה יש מצלמת פי 10 אופטית, שתיתן לנו את האופציה ללכת גם לפי 30 וגם לפי 100 דיגיטלי, שאומנם האיכות פה היא לא מ� שוב, זה משהו שבכלל אי אפשר לעשות באייפון. במצלמת הסלפי האייפון נותן מין אפקט כזה לא ברור שמשלב בהירות מאוד גבוהה, שרפנס מוגבר וקונטרסט גבוה מדי. אני די בטוח שהזקן שלי לא כזה לבן וגם השחור של המעיל נראה יותר אפור כזה ולא כזה שחור. באולטרה הכל מרגיש לי יותר טבעי ולטעמי פשוט האולטרה נתן פה תמונה טובה יותר. בצילום וידאו נראה שהאייפון נותן תוצאה יותר טבעית האולטרה עושה מין חשיפה גבוהה יותר לרגע זה נראה כאילו הווידאו יותר טוב כי הכל יותר מואר אבל למעשה דברים כמו השמיים נשרפים ולא באמת רואים את העננים אבל מעבר לזה החדות באמת טובה בשניהם והצבעים נראים טוב מאוד באמת רמה גבוהה. לסיכום, כשבדקתי את התמונות על המסכים של כל אחד מהטלפונים חשבתי שהאייפון מוביל אבל כששמים אותם על מסך גדול וייחודי אחת ליד השנייה רואים שלגלקסי, ל-SSM2 אולטרה יש כמה וכמה יתרונות ולמען האמת, התמונות פשוט יותר טובות ברוב המקרים, בעיקר בעיקר בכל מה שקשור לחדות. מה שאומר שכל המהלך הזה של סמסונג ללכת על חיישן של 108 מגה פיקסל, כנראה עובד טוב מאוד. אני, כמו שאתם יכולים לראות, מוריד את הכובע, כי זה הפעם הראשונה שאני אשכרה מעדיף, בהשוואה הזאתי, את התמונות של הגלקסי על פני התמונות של האייפון. שאפו. זה לא אומר שהתמונות של האייפון 13 פרו גרועות בכלל לא, אני הוצאתי איתו תמונות מדהימות, והן מעולות בפני עצמן, אבל גם התוצאות בסופו של דבר מדברות בפני עצמן. בואו לריב על זה בתגובות. אנדרואיד מול iOS. וואי, כאילו, איך בכלל ניגשים לדבר כזה? זה אולי ההבדל הכי גדול שנמצא פה בין הטלפונים האלה. שוב, נגיד שכיום מערכות ההפעלה הן מאוד מתקדמות ומציעות פחות או יותר את אותם דברים, פשוט בדרך קצת שונה. בבסיס, אנדרואיד היא מערכת הפעלה פתוחה, מכך uh, אתם רואים שלכל חברה שמייצרת טלפון אנדרואיד יש נראות ופיצ'רים קצת שונים, וזה גם נותן הרבה יותר מקום להתאמה אישית, גם שלכם וגם של היצרנים. באפל נמצא את מה שנקרא גן סגור, ורק אפל יכולה לייצר מכשירי ios מן הסתם, ואולי הדבר שהכי חשוב, לאפל אפשר להתקין אפליקציות רק דרך האפסטור. מה זה אומר? שאין לכם אפשרות להתקין אפליקציה בלי שזה עובר אישור של אפל. בשונה מהפלייסטור, אם אתם רוצים להתקין אפליקציה שלא קיימת בפלייסטור, אתם יכולים למצוא אותה ברחבי הרשת או בחנויות אפליקציות אחרות שזמינות באנדרואיד. באפל זה לא קיים. למה זה משנה? במילה אחת, פורטנייט. אחד הדברים שאפל עושה מעולה זה עדכוני תוכנה. לא רק כאלה שמשפרים את הטלפון, גם עדכוני אבטחה ולהרבה שנים קדימה. לרוב אפל נותנים עדכונים למשך חמש שנים, שזה באמת מעולה. סמסונג גם פחות טובה בעדכונים, וההתחייבות שלהם היא רק לשלוש שנים, וגם לא לכל המכשירים, שבאפל זה בכל המכשירים. שזה ללא ספק נושא רגיש אצל סמסונג, למרות שבהחלט חשוב לציין שהם השתפרו בזה בשנים האחרונות. הדבר השני שאפל מעולים בו זה האקוסיסטם, דיברתי על זה כבר אינסוף פעמים. איירפוד, אפל וואץ', מקבוק, אייפד, מק וכו', הכל יושב ומדבר באותה שפה, ואם אתם בתוך האקוסיסטם הזה, מעבר לעובדה שזה יקר בקטע מוגזם, זה עובד בהחלט מדהים ואין לזה תחרות היום. וכן, לסמסונג יש אקוסיסטם משלהם, אבל הוא הרבה פחות מפותח והרבה פחות מחובר משל אפל. לדוגמה, יש מחשבים של סמסונג שרצים על וינדוס, לא בארץ, אבל התקשורת שלהם עם הגלקסי לא טובה כמו האייפון עם המק, או בכלל כל התקשורת של סמסונג בין המכשיר עדיין לא באותה רמה. עוד לטובת אפל זה עניין הפרטיות. אפל נכון להיום נושאים את דגל הפרטיות, הם אלה ששחררו אותנו מהמעקבים של פייסבוק ואחרות, ועכשיו יש לנו את היכולת לבחור באייפון אם יעקבו אחרינו או לא. דבר שעוד לא באמת הגיע לאנדרואיד, ובהתחשב שבשביל לשים פיצ'ר כזה באנדרואיד, גוגל צריכה לשים רגל לעצמה, בכדי לעשות מהלך שכזה, זה... נקודה טובה ל-iOS. אולי הדבר הכי טוב באנדרואיד זה היכולת לסדר את מסך הבית בדיוק איך שנרצה, דבר שהוא כאילו לא ברור לי למה אפל תקועים עליו כל כך הרבה שנים. עוד נקודה לטובת אנדרואיד היא כמובן הגוגל אסיסטנט, כמה וכמה רמות מעל סירי המאוד מאוד, מאוד בינוני. עכשיו באמת, אין פה עניין של יותר טוב, זה עניין של דה אישית. ונוחות. לסיכום, הגענו לפיק. נכון, עדיין אין טלפון מושלם, לא סביר שיהיה, אבל הטלפונים היום הם כל כך טובים, שעכשיו את ההחלטה אם לבחור בזה או בזה, אפשר לעשות ממש לפי הטעם שלנו, או לפי הדברים הקטנים האלה שחשובים לנו יותר. שניהם סופר מהירים, שניהם משדרים יוקרה, מצלמים מעולה, נותנים חוויית שימוש בין הטובות ביותר שיש היום. אז למה אני בוחר באייפון, אתם שואלים? נטו בגלל האקוסיסטם. כל החבילה הזאת ביחד, עד כמה שהיא יקרה הרבה יותר מדי, עובדת פשוט מעולה עבורי ופשוט מעלה את רמת הפרודקטיביות שלי. כמובן, זה רק אני, אתם צריכים לבחור את מה שעובד לכם הכי טוב, ושוב, לשמחתנו, הטלפונים שיש שם הם פשוט אש. אז אלה הם ההבדלים העיקריים בין האייפון 13 פרו-מקס לבין הגלקסי s 22 אולטרה. אני כבר יודע שתכתבו לי כל מיני דברים בתגובות, וגם אתם, צודקים בהחלט. תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. ביי!